ערב טוב צופות וצופים, וכאמור איתי היום הקריש הידוע, איתן זליגר. שלום לך. אלן, אלן. מרים ממך ערב טוב, מה מציק לך היום? האמת היא שפתחתי עיתונים הבוקר, וראיתי את התחקיר של אריאל כהנה. תחקיר בעיניי מרתק, מדהים, על טירוף של מדינת ישראל, שזורקת לפח מאות אלפי, עשרות אלפי חיסונים. כן, קרוב ל-100 אלף חיסונים. בעיקרון בגלל כל מיני אמירות, מי זה שנתניהו יחליט לאן לחלק וכדומה, במקום לחלק אותם, את הסיפור עם ממשלת ישראל, כל ממשלת ישראל, משרד הביטחון, משרד החוץ, היו מעורבים בהליך שיכל לשפר את היחסים הדיפלומטיים של ישראל עם מספר מדינות ולתת להם חיסונים, חיסונים שישראל לא משתמשת, חיסונים של חברת מודרנה. בגלל הבחירות שאנחנו נמצאים בהם, בגלל מערכת הבחירות שאנחנו נמצאים בהם, גנץ, אחרי שכבר הסכים לעניין הזה, החליט פתאום שהוא מסרב. ועכשיו ממשלת ישראל זורק את החיסונים האלה, זורק את החיסונים האלה. עכשיו, עזוב, זרקה את החיסונים האלה למילא, אבל מה פוצץ אותי? פתחתי מאותו רגע את כל תחנות הרדיו הארציות, הלאומיות, התאגידיות, הגלציות. חוץ מאחד. חוץ מאחד. חוץ מאחד שפתח. ואמרתי, זה בטח תחקיר כזה, אתה יודע, רק פולו-אפים ודיכוחים. זה כולו פייק, אנחנו ראינו, השבוע היה תחקיר פייק על החרדים בנתב"ג, והנה תחקיר וכאילו, פייק על... וכאילו אף אחד לא מתעניין בזה. כי הם עובדים 24/7 בלהפיל את, את לא. ממשלת היום. אתה אומר עצמך, כאילו, בוא, זה גם פשלה דיפלומטית, זה גם פשלה רפואית, עזוב, הומניות. אתה יודע מה, אני אשאל אותך שאלה, עזוב צוק איתן, 2009, זה עופרת יצוקה, מערכת בחירות, ראש הממשלה, הוא אהוד אולמרט, בנימין נתניהו משעה את הקמפיין, אומר, אנחנו עכשיו כולנו מאוחדים אחרי הממשלה הזאת, כי אנחנו במלחמה. לעומת זאת, קורונה 2021, מפלגות האופוזיציה מאשימות את ראש הממשלה, היחידי שקלט את הסיפור בזמן אמת, היחידי שמהרגע הראשון ראה את זה ואמרו עליו שהוא פאניקר, והוא היסטרי, והוא ראה אלפי הרוגים ועשות אלפי הרוגים, אתה זוכר מה אמרו עליו וכולי, ואומרים לו, אתה שתבקש סליחה על המתים, זה שערוריה, זה מגעיל, זה מבחיל, זה לא מפתיע אותי. אבל הייתה לך דוגמה, הנה, לדוגמה, אתה יודע, במסגרת החברויות החדשות שנוצרו, אומרים שיש ברית ליברמן-לפיד. עכשיו, מלא, אני מבין שלפיד ככה בורח מבשורה, הוא לא רוצה לספר שהוא רוצה להיות ראש ממשלה, אולי להקל על מצביעי ימין שיצביעו למפלגות שהצטרפו אליו. אבל בוא נראה מה הוא אומר בשנת 2013. לפיד על אביגדור ליברמן, בוא נראה. אנשים צריכים עכשיו להתרגל לדברים כמו אביגדור ליברמן, שר הביטחון, שאחראי על כוחות הביטחון. או חס וחלילה, תדמייני שקורא, באמת, חס וחלילה, שלוש פעמים משהו, אז אביגדור ליברמן יהיה ראש הממשלה של מדינת ישראל, כי הוא הרי כמספר שתיים יהיה ממלא מקום ראש הממשלה. יכול להיות שעוד 8 שנים אנחנו נראה את הברית איתמר בן גביר ויאיר לפיד. ואז נשדר את הדברים שהוא אמר על איתמר בן גביר. ואז יאיר לפיד יגיד, תראה, זה היה איתמר בן גביר של פעם. כי אם אתה מסתכל על ההיסטוריה של ליברמן מראשיתו, אתה יודע, עוד שהוא היה צעיר וסטודנט וכו', אפשר למצוא דברים, קווים מקבילים, אתה יודע, להרבה אנשים. בסדר, לא נבזבז את הזמן על זה, כי יש לנו תוכנית קדושה. בואו נתחיל. אין, אם כן, ובאמת אנחנו מתחילים בסיפור המרכזי של היום, ההודעה של בית הדין הבינלאומי באג, שהוא עומד לפתוח בחקירה, הטובה, תודיעה שהיא עומדת לפתוח בחקירה, על פשעי מלחמה של ישראל ביהודה, שומרון וחבל עזה, ואיתנו באולפן האורחים הבאים, עורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר, שנשיאת ארגון שורת הדין, שלום גברתי. יונה שימפלר, מנהל מחלקת המחקר ב-NGO מוניטור, ובשיחת זום איתנו, תת-אלוף במילואים, צביקה פוגל, לשעבר ראש מטה פיקוד דרום, שלום צביקה. טוב, אראל. אוקיי, אני רוצה לפתוח איתך, עורך דין דרשן לייטנר. מה המשמעות של ההחלטה הזאת, ועד כמה היא מאיימת באמת מבחינה משפטית, על קצינים ופוליטיקאים ישראלים, בכלל אזרחים ישראלים? ההחלטה הזו היא מימוש חזונה של התובעת הראשית של בית הדין הבינלאומי בהאג, שמאז 2012 טיפתה יכלה לפתוח בחקירה כנגד ישראל. מסקרן למה לקח לה קרוב ל-8 או 9 שנים, אבל בסוף היא הגיעה לזה. הייתה אשליה עד כה שכל עוד היא לא פותחת בחקירה, וכל עוד נכנס תובע חדש ביוני, יכול להיות שהיא לא תפתח, יכול להיות שהיא תיתן את זה לתובע הבא שימלא את מקומה, אבל לא, היא ססה, עצה, פוליטית, לפתוח בחקירה, והגם שהיא מסיימת לפקידה ביוני, היא הכריזה שהיא עושה את זה, ובכך היא קובלת למעשה, או הכוונה שלה לכבול את ידיו של התובע שנכנס. אבא. עכשיו, מה המשמעות? עכשיו אנחנו... מה אפשר לחקור? מישהו שנגיד, לצורך העניין, לא יצאו, אני ואיתן השתתפנו באיזה... נכון, אז בוא תראה, ברגע שבית הדין נפתח בחקירה, הוא צריך לחקור אנשים. הוא לא חוקר מדינה, הוא חוקר
קצינים בצהל, חיילים בצהל, דברים שיובאו לידיעתו. כאילו על עבירות ספציפיות, על טענות ספציפיות. בהחלט, רק על עבירות ספציפיות, קונקרטי, נכון? קונקרטי, אי אפשר לדבר משהו כללי. שגם בנושא הזה שורת הדין עומדת לנקוט במציעה הצעת חוק שלא לשתף פעולה, כן. עם בית הדין. כן, נדבר עם יונה באמת מי אותם ארגונים שמספקים תחמושת, נכון, לבית הדין. נכון, נכון, וברגע שיש לה אירועים מסוימים שהיא רוצה לחקור, היא תזמן את אותם חיילים, אותם קצינים שהשתתפו לכאורה בהליכים הללו. מדינת ישראל לא תסדיר לידיה את החיילים והקצינים, ואז יצאו צווי מעצר כנגדם. אותם חיילים, אותם קצינים, יכולים לייצר בשדות תעופה ברחבי אירופה, במדינות שהן חברות של בית הדין. אנחנו כבר יודעים את האירועים שהם רוצים לחקור, זה כרגע עכשיו מבינת להגיד. יש כרגע, היא בוחנת את אירועי צוק איתן ואת מצעד השיבה. מצד השיבה זה התקפות על הגדר. נכון, ב-2018 של חמאס, והיא הזכירה שלושה אירועים, אבל היד הוא נטויה, היא רק הזכירה אותם כדוגמאות. החומר שהתקבל לידה ילבה אותה עוד יותר, והיא תבוא ותחקור. מדינת ישראל לא תשתף פעולה איתה, ולכן גם המדינה עצמה עלולה להיות תחת סנקציות של אותן מדינות שכן שותפות לבין הדין. מי המדינות שיכולות באמת שאנחנו... 128 מדינות. כלומר, אם אני נכנס מחר, אני נוחת בבריטניה, צורך העניין קצין צהל, יכול להיות שלצורך בית הדין הבינלאומי באגו... תראה, זה לא רחוק. זה היה הרי נצקן. בוודאי, נכון. אבל בארצות הברית לא, למשל. בארצות הברית איננה חברה. בבית הדין, להפך. אז בעצם... נקטה בסנקציות, כן. אני בכוונה יורד לרמה הקונקרטית, ואת יודעת... אז בוא כל מדינות אירופה. כל מדינות אירופה. כולל בריטניה, זאת אומרת, העזיבה של האיחוד האירופי לא שינתה את המציאות? נכון, נכון, נכון. מדינות באפריקה, לא לזלזל, מדינות באפריקה, הן מחויבות. אוסטרליה, ניו זילנד, יש לנו מדינות אמיתיות. כאילו, למעט מדינות מה אנחנו יכולים, נגיד, לעשות, לפני שאני עובר, כאילו, להבין איך מתמודדים את זה בצבא, הרי, מה אנחנו יכולים לעשות כנגד הגברת הזאת? נדמה לי, היו סיפורים גם עליה וכולי. האם אנחנו יכולים, אנחנו יכולים, כאילו, לפעול משפטית בצורה, כאילו, כנגדה... להטריל את בית הדין הבינלאומי בהאג? בוא תשמע, היא כנגדה אין מה לעשות. אין היא מה. נתנה את ההחלטה הזאת, היא מסיימת ביוני. התקווה החדשה, השאיפה של מדינת ישראל, זה אולי להשפיע על החוקר החדש, על התובע החדש שיבוא במקומה. יכול להיות שהוא פחות להוט ללכת אחרי ישראל, ואפשר אולי לשנות את דעתו. בלחץ, בלחץ, אראל, בלחץ של מדינות אירופה, בלחץ של ארצות הברית. אבל הבטיחו לנו, שאני ראיתי את נסיעת משהו, העיתונות, איך קוראים לה, דורנר, כן, זאת של העיתונות, עכשיו שם מכון חדש, היא הסבירה, בגץ הוא השכפת של מדינת ישראל, והביאו את אביחי, דוקטור אביחי מנדלבליט, הוא מומחה לדין בינלאומי, מה, הוא כאילו בין אישור שהוא לא חתם עליו, לבין מסע פישינג נגד ראש הממשלה, הוא לא טיפל בזה? ואתה חושב שהטענה הזאת לא הועלתה בפני בית הדין, ואתה חושב שבית הדין קרא אותה, שמע אותה. וכל הדאבלות וכל השטויות האלה שהצבא כל היום והקש בגג והקש בדלת וכל זה לא עזר? נכון, אני תמיד אמרתי שבית המשפט כאן, הפרקליטות, הפצר, בית המשפט העליון, הבגצים, תנועות השמאל וכדומה, שקבלו והביאו את כל החיילים לחקר, לא נתפס. תפיסה משפטית פוליטית. אני אגיד לך עוד משהו יותר חמור. אפשר להגיד גם, נהרגו חיילים. נהרגו חיילים. שמענו את בני גנץ. הוא אמר, סיכנתי חיילי גולני כדי באמת לא להגיע לספסליה, לא לספסל המשפטים בעד. בתור אבא ללוחם קרבי, אני אומר כאילו, גם נאכל את הדגים וגם נגורש מהעיר. צביקה, צביקה, אתה איתנו? אני איתכם, אראל ואיתן, אני איתכם. אתה צוק איתן, אתה ממלא תפקיד בצבא, לא? אני שרדתי את גולדסטון ואת כל מה שהיה אחרי זה, והייתי ברשימת ה-200 אפילו בחלק העליון שלה אחרי עופרת יצוקה. ואני אומר לך, אראל, אני אומר לכם, אראל ואיתן, בואו, לא ניכנס עכשיו ללחץ מיותר מהעניין הזה, למרות שבזמנו דורון אלמוג, ונדמה לי שגם ציפי לבני, לא ירדו מהמטוס באנגליה וחזרו לארץ מהחשש שהם יעצרו בעקבות בית הדין בהאג. אין לנו ממה לחשוש. יש לנו צבא מוסרי וערכי, עם הקוד האתי שלנו אין אח ורע לאף מדינה אחרת בעולם, כך שבאמת אני לא מוטרד יותר מדי. הדבר שמטריד אותי יותר מהכל, זה העובדה שנקודת המוצא של בית הדין באג, זה שהם מכירים בפלסטין כמדינה. זאת נקודת המוצא שלהם, זה צריך להטריד אותי לא פחות, מאשר העובדה שהם רוצים בסדר, להעמיד לדין. בסדר, אבל צביקה, אני מבין, אבל אני מבין את זה, אבל אני, גם אני, גם אתה ואני שואלים, הרי צהל,
אחד הטיעונים לכך שצהל מתנהל עם קציני, איך זה נקרא, קציני דין בינלאומי בחמלים, נכון? הם אומרים, אפשר לפתוח באש, מותר, אסור וכו'. הייתה, מתוך מחשבה, אנחנו פועלים כך, כדי לא להגיע לספסל בית הנשא, לספסל הנשמים. והנה, מתגלה שכן מגיעים לזה, כן מגיע וכן נפתחת חקירה. הראל, אני תקפתי אלפי מטרות, שלא לומר עשרות אלפי מטרות, במהלך הרבה מאוד מבצעים כמפעיל אש של צבא הגנה לישראל. ואני אומר לך שאין מטרה שלא נבדקה על ידי יועצים משפטיים שישבו לידי, דרך אגב המפקד שלהם בזמנו היה אביחי מנדלבליט. כך שאני באמת לא מוטרד מהעניין הזה, זאת אומרת, באמת בסופו של דבר, גם בחקירות הפנימיות של הצבא, אחרי כל המבצעים, מקרים חריגים שנמצאו לא תקינים, נשפטו וטופלו כמו אבל שצריך. אבל צביקה, אתה לא מוטרד, אבל במבחן המציאות אתה צריך, כן צריך להיות מוטרד. כי אתה לא היית מוטרד, כי הנה לא פתחו בחקירה, במבחן המציאות החליטו לפתוח בחקירה. עכשיו, כמו שאומרים, שנכנסים לבית משפט, אף פעם אפשר לתת לך יוצאים מנות, זו הסיטואציה. הביטחון העצמי שהפגנתם מולנו, וכנראה בצדק, שהכל בסדר והכל מוגן, בוא, גם צריך לשאול את עצמך, האם השיטה לא הייתה טעות, לא המעשים, האם השיטה לא הובילה לטעות? אני חושב בעיקרון שלא, כשאני מסתכל על בית הדין, אתה יודע, הראל שאל מקודם איך אפשר לעצור את העניין הזה, אני רוצה להזכיר לכם שכשטראמפ היה נשיא ארצות הברית, הוא הודיע להם שאם הם ממשיכים במהלכים שלהם, הוא לא יעביר להם כספים, אז 4 שנים לא שמענו מהם, זאת אומרת, גם להם יש אינטרסים אחרים, ואני לא בטוח שהאינטרסים שעומדים עכשיו על השולחן, הם לא אינטרסים אנטי-ציוניים, אני לא רוצה לומר אנטישמים. ראש הממשלה אמר את זה, זה בסדר. קודם כל, אני צריך לחזק את חיילי צהל ולהאמין ביושרם ובקוד האתי ובמוצר שלהם. אבל אנחנו, אבל זה, אבל זה, צביקה, צביקה, זה, it goes without saying. זה נקודת הפתיחה הפריורית שלנו. אנחנו יודעים מי זה הילדים שלנו בצבא, ואנחנו יודעים איך הצבא שלנו פועל. כולנו היינו בצבא, אני חושב, כמעט כולם היו פה לוחמים גם. אז חלק מהתומכים של כל התהליך בבית הדין באג, זה אנשים מתוכנו. אז אנחנו בדיוק, אז תמרים לנו להנחתה. גם להם צריך להצביע. שנייה, הנה כבר, אנחנו בדיוק נצביע להם, תקשיב היטב. לפני שאני פונה לך, יונה, בכל זאת עוד שאלה, הוא אומר שהוא לא מודאג. עכשיו אני שואל אותך, כי את מכירה דין בינלאומי ואת מכירה את ההתנהלות, אנחנו צריכים להיות מודאגים או שבאמת אפשר להיות רגועים? תשמע, הטענה הנוספת של בית הדין זה גם בנושא של ההתנחלויות. כן. פה אין לך שום טענה, כאן אין לך שום כיסוי, לא בגצי ולא משפטי ולא כלום. אי אפשר לשלוח את גורנר להגיד להם, אבל אנחנו שכפץ. לא, הדבר הזה לא עלה, לא נדון, והטענה שהשטחים אינם כבושים וישראל מותר לה לבנות בהתנחלות לא תענה. לא טיפול על שום עוד. אני אוסף את הדברים של צביקה, ואת שאלת למה היא נזכרה עכשיו, לדעתי התוצאות של הבחירות בארצות הברית עוררו אותה. לגמרי, בוודאי. לא, זה לא שלה, של בית הדין. היא רצה לפתוח בחקירה, היא לא יודעת איך... עכשיו אנחנו עוברים לחלק שירגיז את האנשים. כי עד עכשיו כולנו הסכמנו, נכון? כולנו היינו בהסכמה, רוצים להגן על צהל, רוצים להגן על המדינה. עכשיו, יש אנשים שמשתפים פעולה עם בית הדין הבינלאומי באג, ויש ארגונים שמספקים לו חומרים, נכון? אז יש, זה מתחלק לשניים. מצד אחד יש... יונה שימפלר, מנהל מחלקת המחקר, שיפמילר. שיפמילר. כן. אז זה מתחלק לשניים. יש מצד אחד ארגונים פלסטינים, חלקם יושבים בעזה, רובם קשורים לארגוני טרור כמו חזית עממית, שהם במשך שנים רבות מספקים חומרים לטובת, פונים לטובת, נפגשים לטובת, כדי לשכנע אותה לפתוח בחקירה הזאת. ומהצד השני, אתה הזכרת קודם את האמירה הזאת של שכפץ, yeah. וכל התייחסות של מערכת המשפט הישראלית. חלק מהארגונים הישראלים בשנים האחרונות באמת פותחים הקמפיין מאוד רציני כדי לקרסם בלגיטימיות. מי? מי? שמות. בצלם, שמות. יש דין, אנחנו רואים, גם אגב זה מוזכר בחלק מהמענקים שתיקה, שאנחנו מזהים. שוברים שתיקה שמה? שוברים שתיקה גם קשורים לסיפור הזה. עדאלה? נכון, כל הארגונים... לא, אני רוצה להגיד, למה, יש להם קו, כאילו קו מחבר, כאילו, אם אני חושב, חלקם הגדול הם ארגונים שנתמכים על ידי הקרן החדשה לישראל, שטענה שהיא לא תעשה דברים כאלה, בעבר, אחרי גולדסטון, נדמה לי, אם היה להם איזה... נכון, יש שינוי מדיניות מבחינת הקרן החדשה לגבי הסיפור הזה, זה באמת התפרסם בשבועות האחרונים, שבעצם אמרו שאנחנו כבר לא יכולים לתת ערבות לכך שלמדינת ישראל יש מערכת משפט
ששופטת ללא מסור פנים, וזה בעצם הצד השני. יהדות ארצות הברית, גם דווקא אותה, אני אמר את זה ככה, גם הלכה מלא מלא עם ביידן נגד טראמפ, גם מממנת ארגונים, כי זה כסף שלהם, מממנת ארגונים שיכולים לשלוח את הילד שלי, ואת הילד הזה, לעמוד על... אבל השינוי הזה, שינוי רשמי של הנהלת הקרן בארץ? לפני מספר שנים, עד לפני מספר חודשים, אם היית נכנס לאתר של הקרן, גם אנגלית וגם עברית, היית רואה שם שורה של שאלות נפוצות. אחד הדברים שהם מזכירים שם זה שהם לעולם לא יממנו גופים שקורים ופועלים כדי להעמיד לדין ישראלים בערכאות בינלאומיות. זה הוסר בחודשים האחרונים, ובעקבות כל מיני פניות הם בעצם אמרו וחשפו לא מזמן שהם, זה לא בטעות, לא במקרה זה הוסר מאתר שלהם. הם עכשיו כבר לא מוכנים לעמוד מאחורי את האמירה. אנחנו בעצם רואים שהארגונים הקיצוניים שאותם הם מממנים במשך שנים גוררים את הקרן ביחד איתם. אותו דבר כמו הסיפור של האפרטהייד ובצלם, אנחנו רואים, הארגונים הם מקצינים וגוררים את המממנים ביחד איתם. טוב, בעיניי זה מדהים, שבאמת ארגונים ישראלים שחיים פה בינינו, שמקבלים על ידעתי גם הטבות מס ממדינת ישראל, הכרה במס וכו', וכולל שירות לאומי. הם בעצם בין אלה שמתלוננים על ישראל כמבצעת פשעי מלחמה לבית הדין הבינלאומי בהאג, ואם תיפתח חקירה, אני מניח שחלקם גם יעבירו חומרים, נכון? הם כבר העבירו חומרים בעבר. נכון, ניתן להניח. אני רוצה באמת להתייחס רגע לאחד הסיפורים באמת היותר דרמטיים. זה דווקא פחות בצד הישראלי, יותר בהקשר הפלסטיני, שבאמת אני חושב ממסגר בצורה מיטבית איך השיטה הזאת פועלת. לפני מספר שנים בעזה התקיים כנס של ארגון אלמיזן, ארגון שנתמך על ידי שורה של מדינות אירופאיות, גם הולנד ונוספות, גם האיחוד האירופי העביר להם כספים בשנים האחרונות, מקיים כנס כדי לדבר על איך הפלסטינים יכולים למנף את ההצטרפות שלנו לבית הדין כדי לפגוע בישראל, ומופיעים שם נציגים גם של החמאס, גם של הג'יהאד האיסלאמי, גם של החזית העממית, יושבים שם בכפיפה אחת, כולם קודש לאותה מטרה, איך אפשר לנצל את ההצטרפות הפלסטינית לבית הדין לפגוע בישראל. אז יש פה גם אימון אירופאי, גם ארגונים פלסטינים לא ממשלתיים, וגם ארגוני טרור, כולם יחד. ובעיניי הדבר הכי מגונה והכי בזוי, זה הארגונים הישראלים שמשתפים לזה. צביקה, לפני, אני תכף אחזור לגבי החוק שלך, לגבי אותם ארגונים. צביקה, תראה מה זה. אתה איתי, צביקה? אני איתך כל רגע. תראה מה זה. יושבים בעזה ארגוני טרור, אומרים שמתחבים מאחורי אזרחים, מתחבים בתוך המרטפים כמו עכברים של בית חולים שיפה, הבית חולים שאומר, הרמטכ"ל לשעבר, אני לא אסכן חיילים כדי לא לפגוע באזרחים חפים מפשע. הם, הארגונים האלה, יורים על ישראל בניסיון לפגוע באזרחים, ובית הדין הבינלאומי פותח להם בהאג, וארגונים מישראל עוזרים להם. מה תגיד? בתור חייל ותיק, איך אתה מרגיש עם זה? אני רוצה להגיד לך, ואני רוצה להאמין שאני מייצג חלק לא קטן מהחיילים והמפקדים בצבא הגנה לישראל, איתם בקבע ובמילואים, בצורה מאוד ברורה. אם המחיר של להגן על גבולותיה ואזרחיה של מדינת ישראל הוא לא לנסוע לחול, אז אני לא אסע לחול. אבל באותה הזדמנות אני גם רוצה להחיל ריבונות רגע לפני שעוצרים אותי, ואני רוצה לעצור את כל המימון לכל הארגונים האלה שהם פצע בתוך העם היהודי, וכל אלה שחשבו שביידן והעולם האירופאי מחפש את טובתנו. אני רוצה להזכיר לכולם, האינטרס שלהם מאוד ברור, לא לכרוע תחת הלחץ האסלאמי, ולכן אנחנו צריכים לעשות את מה שטוב בשבילנו. אני לא מוטרד. צביקה, תודה. צביקה פוגל, תת אלוף במילואים, לשעבר ראש המטה של פיקוד דרום, לוחם ותיק, תודה רבה. תתייחסי לדברים שאומר אותם ארגונים, כמה אנחנו קרובים לחקיקת החוק הזה, זה לא הכנסת הזאת, זה מיד הכנסת. נכון, אנחנו העלינו הצעת חוק באמת שאוסרת שיתוף פעולה של גורמים בישראל עם בית הדין, אפילו מטיל עונש מאסר, מהווה עבירה פלילית, כל שיתוף פעולה של כזה. אני תומך לך, את יודעת, ולא, אנחנו נמסור את זה ליושב ראש הכנסת לכשתבוא. המטרה של החוק היא באמת למנוע ולעצור ולסכל כל חקירה, בדיוק כמו שעשה ארצות הברית. ובהקשר הזה באמת ארצות הברית הגנה עלינו עד כה, טראמפ באמת הטיל סנקציות על בית הדין, ביידן שינה, או לפחות אמר שהוא עומד לשנות את ההחלטה הזאת, ולהוריד את המטריה הזאת ממדינת ישראל. משרד המשפטים לא יאשר את הצעת החוק. ואתה יודע מה, אני לא אתפלא, אבל זה יהיה מאבק של חיילי צהל. בדיוק.
אני יכול להבין למה אני צריך לשלוח ילד שלי פועל כפייה לצבא הגנה לישראל. לא, לא, אני איתך. הוא לא יקבל הגנה? יש פה איזה ארגון, אני לא רוצה להגיד את מה אני חושב עליהם, כי אני בכל זאת בתוכנית מרכזית שהולך ומלשין על חיילי צה"ל, שכאילו, שמסכנים את חייהם כדי לא לפגוע באזרחים, ואנחנו יודעים את זה, כי אנחנו ראינו בעיניים. תראה, על צביקה יכול להיות שזה לא ישפיע, בגלל שהוא חייל ותיק, והוא מאמין בערכי צה"ל והכל, אבל החיילים הצעירים שבאים ומצורים על הצבא לקרבי, למה להם? טוב, אנחנו כמובן נמשיך לדון בזה. אני מאוד מודה לך שהגעת לאולפן, עורך דין ניצן הדרשן לייטנר, נשיאת ארגון שורת הדין, ויונה שיף מילר, מנהל מחלקת המחקר ב-NGO מוניטור, תודה רבה לך שבאת לאולפן. תודה לך. אנחנו נצא להפסקת פרסומות. חזרנו צופות וצופים, והערב אני עם ידידי הטוב, חברי הקריש, איתן זליגר, ואנחנו ממהרים לקובי בורשטיין, כתב לענייני חרדים. כן. ישיבה סוערת של החקים החרדים. ישיבה סוערת ודרמטית, החלטות דרמטיות. כן. הבוקר התקיימה... החרדים האשכנזים? החרדים האשכנזים. It's the Ashkenaz חרדים. כן. הבוקר התקיימה ישיבת סיעה סוערת ביהדות התורה, בעקבות כל אירועי הפורים, וכל מה שנגרר מזה, הזעם הציבורי וכל זה. במהלך הישיבה, בעקבות החשש מסגרים גם בסגר בפסח, כמו הסגרים שלנו בחנוכה ובפורים. כבר הממשלה הבאה, לא? נכון. כנסת הבאה. הציע השר יעקב ליצמן לא פחות ולא יותר לנתק קשר עם ראשי השלטון, ובעצם אנחנו נשמע למה שגדולי ישראל יגידו לנו, וראשי השלטון יכולים להגיד מה שהם... ראשי השלטון יכולים לא לשלוח זבל וכל מיני דברים כאלה, בקטנה או לאמבולנסים וכו'. זה כאילו, זה הולך לשני צדדים, הנתק הזה, לא? נכון, ואולי בגלל זה... אריה דר, לא, אריה דר, היא לא הייתה. אולי בגלל זה משה גפני הגיע, אבל הוא אמר... בואו נתייחס לזה באופן נקודתי, ובמידה ותתקיים ישיבת ממשלה לגבי סגר בפסח, אנחנו לא נשתף את הפעולה. כן. דבר נוסף, סגן השר אורי מקלב הציג שם דוח מודיעיני משטרתי, שהוגש לפני שרי הקבינט, בדבר כל מיני דברים שקשורים לפורים. כלומר, כאילו דוח מודיעיני של המשטרה, לפי שכאילו המשטרה אמרה ככה וככה, החרדים יעשו הפרות כאלה וכאלה בפורים. בדיוק, ולכן גם נקבעו התקנות לפורים. כן. בדוח הוצגו לדבריו כמה טענות שקריות, כמו זה שלמשל שנוהגים לשתות אלכוהול בשעת קריאת מגילה, מה שעלול להוביל לאלימות, דבר שהוא לא נכון, או התראות על כל מיני טישים שלא התקיימו. דבר אחד יאמר, ירושלים של שושן פורים, השכרות ברחובות, היא לא דבר מצחיק, וגם האירועים שראינו בשמואל הנביא, מה שראינו בשמואל הנביא, זה לא דבר חדש. שכל שנה קורה, כל שנה אנשים משתחרים ומבצעים מאומות, וזה רע מאוד, וזה שהמשטרה לא הייתה שם השנה, זה נון גדול למשטרה. כן, תמשיך. ובעקבות זה הם החליטו, הם הודיעו לראשי ערים החרדיות, שלא לשתף פעולה עם המשטרה, עד שזו תתנצל. גם התקשורת, עם התקשורת. מה עם התקשורת? והנה, והגענו עכשיו לתקשורת. והגענו עכשיו לתקשורת, בעקבות התחקירים, בעקבות התחקירים. בערוץ 12. בעקבות החרטה של ערוץ 12. ערוץ 12 והארץ, של אורי גב והארץ. עוד לא. הם החליטו שלא לשתף פעולה עם כלי התקשורת, שמסלפים דברים על הציבור החרדי, עד כמה זה רציני. רק הערב, אורי מקלב התראיין. חבריי בחרדים, אף פוליטיקאי חרדי אשכנזי לא הגיע פה לרעיון אף פעם. לעומת זה, לערוץ 12 הם הולכים. גם היום. גם היום הם הולכו. כלומר, הם אומרים שהם מחרימים, אבל זה חרם דה רבנן, לא חרם דה אוראי. מתן לי למסגר לך. הנה, ארבע שעות אחרי שהוציאו את ההודעה, אורי מקלב התראיין בערוץ 12, ומשה גפני אמור להתראיין בוועדת המשפיעים ביום ראשון הקרוב. בכיר במפלגה אומר לערב במילים האלה, נו באמת, זה קמפיין. נו באמת. שיהדות אגודת ישראל, יהדות התורה, קיבלה 6 מנדטים, יש ירידה, צריך לעשות רעש, עשו רעש. הלל, תודה קובי, ועכשיו אנחנו עם הלל סיפור על בית החולים הדסה ועל סיפורי המתחסנים, משהו מטורף. כן, כן, חד משמעית. אז בית חולים הדסה מוציא אתמול הודעה על כך שהוא מחייב את כלל העובדים שלו או להתחסן או לצאת לחופשה, ובכך בעצם מציג איזושהי אמירה בלתי מתפשרת בכל סוגיית החיסונים, ועל כן הוא גם אומר, החל מיום ראשון, מי שלא יתחסן ואין לו אישור חריג לכך, לא יורשה להיות במגע עם חולים. זאת ההודעה שיצאה כבר אתמול, ואנחנו גם מכירים את ההודעה לתקשורת, מה שאנחנו לא מכירים, ועל כן אנחנו מביאים כעת לראשונה מייל שיצא לכל עובד בבית החולים הדסה שלא התחסן, עם ההודעה הבאה. בואו נראה את זה על המסך, את המייל שיצא. את המייל, בבקשה. היום סמוך לשעה 6.
תכף אנחנו נראה, אבל בכל אופן, הודעה אישית שיוצאת לכלל הגורמים, ויתרה מכך מכתב מסמנכ"ל. במכתב האמור צוין שככל שלא תימצא סיבה מוצדקת לסירוב להתחסן. זה המכתב מסמנכ"ל משאבי אנוש. מסרבי החיסון, כן. הוא למעשה נותן דדליין. עד מחר ב-11 בבוקר, כל עובד שלא יתחסן, אתה צריך להודיע או שאתה מתחסן, או שאתה יוצא לחל"ת, סלש, או שאנחנו גם נפעל בהליכים ונבחן האם אתה עובד מספיק משמעותי לבית החולים הדסה עין כרם. אנחנו מנסים להבין את הכמות, על פי מה שאני מבין, בכל מי שקשור בטיפול סיעודי, 95% כבר התחסנו בבית החולים הדסה, הם נמצאים במקום הראשון, הישג בהחלט מרשים לבית החולים. אני אומר, כלל הצוות. כן. כלל הצוות זה גם כוח עזר. יש 5% שלא התחסנו, כן. 5%? זה אני מכיר על כוח סיעודי בוודאות, אבל האחוזים הם גם דומים שם בכלל בית החולים. מה היה כתוב במייל? תזכיר, במייל בעצם אומרים, כאילו, אתם לא יכולים לעלות לנו את המייל? אנחנו יכולים. הנה הם יעלו לנו את המייל. תודה, הנה המייל. כן. מהנתונים מידינו עולה כי טרם, זה למשל, טרם התחסנת לקורונה, שחר לכאן מכתב מסמנכ"ל משאבי אנוש, נבקש, עובד אשר לא יקבל אישור. מוועדת חריגים מבקש לצאת חל"ת, לא יורשה להגיע לעבודה. כל הכבוד להדסה, כל הכבוד להדסה, על כך שהם פועלים, כי זה באמת בלתי נתפס. אני גם לא נתפסתי שבמערכת החינוך לא מתחסנים. נכון. אבל קל וחומר במערכת הבריאות. בית החולים, שנמצא באמת בחזית במאבק הקורונה, לקח את זה צעד קדימה, וכפי שאמרנו כבר אתמול, מהם תראו וכן תעשו. יפה. עלל ביטון רוזן. לא אני, בעד אחד. לא, זה הכל יפה. עלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. ותשמע, אני רוצה להגיד לך משהו על אחרי שאמרנו על החברי כנסת החרדים שיורדים להם במדע והם עושים עכשיו סיבוב, מעניין לאן הולכים המנדטים האלה, אם הם הולכים כי לא באים להצביע, או כי הם הולכים למקומות אחרים, זו שאלה. או כי לא דוגמים טוב, גם זה צריך. גם, צריך להגיד, המגזר הערבי והמגזר החרדי, זה די מופרך התוצאות שם. ואני אגיד לך משהו, הסיפור של הסרט שלהם, הסרטון הזה של שהוציאה יהדות התורה נגד חוק הגיור, נגד החלטת בגץ, והראו שם בר מצווה של כלבים. עכשיו, הם עשו בר מצווה של כלבים, זה פרודיה, סטירה, על היהדות הרפורמית, כי יש באמת תופעה בשוליים של היהדות הרפורמית, צריך להגיד, שאפשר להראות את הסרטון. בואו נראה את הסרטון רגע, כי אני רוצה לדבר עליו משהו קטנה, איך עושים הנדסת תודעה. בבקשה. בר מצווה, או בתרגום חופשי, נביחת מצווה, וכן, זה מה שאתם חושבים. בבגץ, זה יהודי. וגם זה יהודי. והוא, ברור, סבתא שלו הייתה רב. בטח שהוא יהודי. וגם זה, וגם זה, וגם זה, וגם זה. רק יהדות התורה תשמור על היהדות שלך, של הילדים שלך ושל הנכדים שלך. עכשיו, זליגר, על כמה זה קלאסה ואם זה בסדר ולא בסדר. אבל לבוא היום ראיתי, גם יאיר לפיד אתמול שיקר. גם היום ראיתי אמיר טיבון באנגלית, במדורה האנגלית, אמר שהיהדות התורה משווה את הרפורמים לכלבים. לא, יהדות התורה באה ואמרה, לקחה אירוע איזוטרי, ואמרה, ועשתה אותו כמו שעושים בתעמולת בחירות. פייסבוק הורידו את הסרטון הזה. כל תשדיר של ימין, של דתיים וכדומה, כשהוא קצת, אתה יודע, קצת מעורר זה, ישר הסתה. כל תשדיר שמאל, זה פשוט לא יאומן, אתה יודע, אני לא ראיתי קמפיין ימין שלא רשם בהסתה. עכשיו, אתה רואה, אני אתן לך, קרא, אני לא יודע כמה אתה עוקב אחרי הקמפיינים של מרץ, להילחם בהתנחלויות, תאר לך שהליכוד היה אומר, להילחם בערבים, הסתה, הטירוף, עכשיו אני בעד להילחם בהתנחלויות, ואני בעד קמפיין הבר מצווה, כי אני בעד שחררו, ביטוי, לא לדבר, תפסיקו עם הזכויות האלה, כל מיני בתי משפט. אז אני מודיע לך, פייסבוק פחות בעד חופש ביטוי, הם הורידו את הסרטון שלי. כן, אבל חכה, אם פייסבוק לא היה מוריד את בית המשפט, אז נגיד לך מה, מה שמדהים אותי בעיקר, זה העובדה שאני חושב שליברמן הולך להיות, אולי, מי שיפיל את מרץ ואת העבודה אולי, זה יהיה ליברמן. כי פתאום הם שכחו את הכל. רק דבר אחד קדוש, להפיל את ביבי, ופתאום ליברמן נהיה ה-man to go של השמאל. זה מדהים. אבל עכשיו, נושא אחר לגמרי, מתקשר להחלטת בית דין בינלאומי בהאג. שמענו את החבר שלנו מ-NGO מוניטור, מספר איך ארגונים ישראלים פועלים גם אצל הגויים ומוסרים את החיים. מה, זה מותר להגיד את זה, כי הם מוסרים את מידע, אז הם מוסרים את אחר. לא אמרתי שהם מויסרים, אמרתי שהם מוסרים מידע. גם עליי קחת לפחד? אני פחדן ידוע, זה לא, רק תגיד, אם אני יודע שאתה פחדן, אז זה הכל טוב. ואנחנו מדברים על תביעה גדולה של לוחמי צוק איתן, שתובעים מעל 1,000,000 שקלים, משוברים שתיקה,
ונמצאים איתנו כאן שתיים, אביאל מדמוני, שהוא לוחם נחל לשעבר, שלום אביאל. שלום, שלום. ופרקליטו המלומד, אדם ש... איך לא? איך לא? עורך דין מיכאל דבורית, שלום לך אדוני. אהלן, אהלן חבר. אני מניח שאתה תרצה קודם כל לספר את הכתביה, ואחר כך נחזור על החוויותיו שלכם. בקצרה, שוברים שתיקה פרסמו כמה חודשים אחרי שמבצע צוק איתן הסתיים, ספר שנקרא כך נלחמנו בצוק איתן, שמביא בתוכו 111 עדויות על דברים שהם כמעט פשעי מלחמה או חריגה מהשורה של חיילי צה"ל. הרעיון היה כמובן, אתה יודע, להביא את העדויות מפי אומריהם, ואז לרוץ לעולם ולהכפיש את צה"ל, את חיילי צה"ל כמה שיותר. האירועים הכי חמורים, עשינו עליהם, או יותר כמובן, ארגון עד כאן, עשה עליו מה שנקרא זום אין, ובדק לפרטי הפרטים, ממש תחקר את האירועים כדי לראות אם היה בהם ממש. אחד מהאירועים האלה זו התביעה הזאת, שהיא נקראת הרג הזקן בפתח בית המגד. ושם, כן, זאת ככה זה... זה כמו... וזה עלה, אתה יודע, בעשרות אתרים, אתרי תקשורת בעולם ובארץ כמובן, וגם אפילו של החמאס, ובאום דיברו על זה והכל. ובשורה התחתונה, מה הטענה? שחיילי צהל, חיילי הנחל, תכף מדמוני יספר מה הוא עשה שם, הרגו שלא לצורך את אותו זקן, אפילו קברו אותו בחיים. קברו אותו בחיים. כן, והאמת היא שגם יש גרסה נוספת שירו בו מרחוק לראש כשהוא כבר לא היה, כשהוא כבר היה פצוע מ-150 מטר, ועוד שלל גרסאות שהם עצמם מפריחים אחד את השנייה. כלומר, בתוך הספר עצמו, יש כמה גרסאות? חמש גרסאות על אותו אירוע. יכול להיות שהוא עבר, היה לו 5-9 נשמות. יכול להיות, חמש גרסאות על אותו אירוע, אבל מה האמת? האמת היא, וזה מדמוני יספר אותה, שלא היה ולא נברא. אז בוא נשמע את האמת, אז בוא נשמע מה אתם עושים בתביעה ומה אתם מצפים לקבל. כן, מדמוני, מה קרה שם? קודם כל, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו לוחמים שהכנסנו לצוק איתן, סיכנו את נפשנו. במהלך השבוע הראו כל מיני אירועים שהתקרבו אנשים מבוגרים או לבתים. היה אירוע שתודרכנו עליו, שהתקרב מבוגר לבית. הם לא נטרלו אותו כמו שצריך, וכמובן המבוגר הזה בסוף היה עם רימונים, זרק עליהם רימונים. לאור התדריך הזה, התערוך הוא מוכן, באופן כללי אנחנו במלחמה. באותו שבוע, באותו יום, התקרב זקן מבוגר לבית, התחלנו לפתוח בנוהל מעצר חשוד, אני התחלתי לפתוח, וואקף, ירי באוויר הזרה, עוד ירי הזרה, ככה המשיך האירוע, במשך כמה דקות נטרלנו את הזקן, ופה נגמר האירוע. כן. ומבחינת הצבא, אירוע מקצועי. אז כן, מגיע, לא נהנה להקריאות לעצור וכו'. המשיך להתקרב לבית. ולכן, בכל קנה מידה, זה היה אירוע שבו הייתם צריכים כאילו לנטרל את הסכנה. זה אירוע מקצועי, מוסרי, קיבלנו עליו שבח, הכל בסדר, כן. נגמר האירוע, וככה סיימנו. כן. כעבור שנה, אנחנו מקבלים, אני אישית מקבל קריאה ממצ"ח לחקירה, על אירוע לא מוסרי. אירוע פשע. כן. אני קורא את העדויות, אני רואה שחמש עדויות, שלוש עדויות יותר נכון, עם חמש מקרים שונים, א', סותרים אחד את השני, וגם הם פשוט מכפישים את שמנו, אגב, מוציאים מי, דיבה. זה מישהו מאצלכם, לא? מישהו מהנחל. זה לא מישהו מאצלנו. מישהו מאצלכם, זה כאילו זה... זה מישהו מאצלנו. אתה מקודם אמרת איך הוא נקרא. אני לא יודע אם המצלמה תיקח את הפנים שלי, אז יראו מה אני חושב על זה. כן. זה מישהו מאצלנו, אבל זה לא רק מישהו מאצלנו. כי לאור שאנחנו קוראים את העדויות, הן סותרות אחד את השני. אבל זה מישהו שהוא לא עקבי מצלנו. לא, זאת אומרת, לא, זה מישהו מצלנו עם ניפוח גדול מאוד של שוברים שתיקה. יפה. ניפוח גדול. עכשיו, האמת שאני בכלל לא הייתי אמור להיות פה. אני לא מבין למה בכלל אני פה. כי יש מצלמת גרו פה, מצלמת כסדה, עם האירוע, שפשוט שוברים שתיקה פשוט דילגו עליהם. אנחנו מתנצלים, לא היה ולא נברא, יש מצלמת גרו פה, כסדה. זה אחד הדברים המדהימים שהתיק הזה יזמן לנו, בניגוד להרבה מאוד תיקים אחרים, אתה יודע, הרי אני שוחה בעולם הזה של התביעות דיבה, לא מהיום ולא מאתמול, אנחנו מכירים את זה. פה יש סרטון שצולם במקרה ממש. אין אמת לשעתה. אין אמת לשעתה. אין להרשיע את התופעה. עכשיו, כן, שבו גרסאות ובדיוק, ואבסטרקט. יש צילום. פה יש סרטון. אין נרטיב. אין נרטיב. יש אמת. בדיוק. עכשיו, קודם כל, מה אתה רואה? אתה רואה את הזקן הזה מוטל, לא 150 מטר כמו שאחת הגרסה, כאילו 150 מטר מהבית, אלא 5 מטר מהבית, כלומר, ממש סיכן את היושבים בו. אתה רואה קצין ישראלי ניגש אליו, כמעט הייתי אומר בניגוד להוראות, אבל תוך סיכון עצמי כדי לבדוק אם יש עליו מטען, ואם אין, כמו שלא היה, הוא מזעיק את החובש, ואומר לחבר'ה, הוא חי, בואו תטפלו בו. אחרי זה הגיע גם רופא, וכל הנוער, הכריזו אותו מת, התנהלו פיקס. בסרט, אני מניח במשפט.
את הסרט יראו במשפט, אולי נשחרר אותו לפני כן. אז אתה יודע, יש כל מיני אנשים, בכל זאת, אנחנו במה הראשונה, אנחנו נשמח, נכון שאנחנו הערוץ היחידי שאוהב באמת באמת את חייל, נכון? תגיד לו שצריך לתת את זה. מה, אבל הם חגגו על העלילת דם הזאת. אז בוא נראה את תגובתם, אתה מעניין לך לראות תגובת דושים שתיקה ככה. מדובר בעוד הליך משפטי מופרך וחסר סיכוי שמוביל לארגון השתולים עד כאן, שכל מטרתו היא לקושש אייטמים בתקשורת במטרה להאם על חיילים ולוחמים שלא יעזרו לדבר על המציאות בה לקחו חלק. הידיעות מהאירוע חושפות ירי והרג של פלסטיני מבוגר שלא היה חמוש ומסוכן, זה שעד כאן יחזרו על כל מיני שקרים כאילו העדים טענו שנקבר חי לא יהפוך את זה באמת. התביעה הזאת רק מחזקת את חשיבות של עבודתנו, שכן ברור לחלוטין, כי הסיפור הקשה הזה לא היה רואה אור, אלמלא האומץ, בסדר. שיהיה, אתה יודע מה, מותר לי להגיד שיהיה בהצלחה? בטח מותר לי להגיד שיהיה בהצלחה, תבין לך. אתה רואה היום מההחלטה בהאג חלק מההסתמכות הזה. אדוני, אדוני, גם אני, אחרת יעמיד אותי לדין, יש לי פרסומות. בבקשה. חזרנו איתן, כאמור, עוד מההשלכות, מה שנקרא פסק הדין של בג"ץ, לצורך העניין, בוא נשמע מה יכול לקרות איתו. שלום לעורך דין יונתן יעקובוביץ', המרכז למדיניות הגירה ישראלית. ערב טוב. כן. השלכות הגיור הרפורמי. אז קודם כל צריך להבין שאין ספק שהדבר הזה פותח פתח לניצול לרעה. בעבר כבר ראינו שהתנועה הרפורמית תמכה בגיור של מהגרי עבודה, אפילו שבח מעזה, שהורשע כמה פעמים, גם זה הגישו עתירה. נכון שכיום הם טוענים שהמדיניות שלהם השתנתה, והם לא תומכים בגיור של מי שלא שוהה כאן כדין, ואני מקווה שכך יהיה, אבל מטריד הרבה יותר, האמת היא, זו עתירה שהגישה התנועה הקונסרבטיבית, שבעצם אם היא תתקבל, אז קהילה באפריקה, באוגנדה, שקוראים לה אבו יודע, שהיא רק אחת מכמה קהילות שמבקשים להכיר, תוכר כקהילה מוכרת, והם יוכלו בעצם באפריקה לגייר את מי שהם רוצים, ואז לקבוע שאותו אדם אוטומטית יקבל אזרחות וסל קליטה בישראל. ולכן אנחנו רואים פה איזשהו מהלך שיכולות להיות לו משמעויות מרחיקות לכת בעתיד הקרוב. אבל למה הם לא יכולים עכשיו כבר לגייר אותם? הרי יש מותר גיור רפורמי בחול, נכון. ואפשר לטובת חוק השבות, נכון? אז יכולים לגייר את הקהילה הזאת באפריקה כבר היום, ולעלות אותם על פי חוק השבות. אז חשוב להבין כיום בשביל להתגייר, צריך להתגייר במסגרת קהילה מוכרת. צריך ללמוד במסגרת הקהילה וגם לגור בקהילה תקופה מסוימת לאחר הגיור. לכן, אותה קהילת אבו יודע, באמת הקהילה הקונסרבטיבית, טסה לאוגנדה והגיירה מאות אנשים בתקופה של איזה שבוע, אבל הם לא יכולים לעלות כי הם לא התגיירו בתוך קהילה מוכרת. זאת אומרת, אם הם היו גרים בארצות הברית, אז זה היה יותר קל. ברגע שהם יוכרו כקהילה מוכרת, הם יכולים להקים בית דין, ולגייר את מי שהם רוצים. הם יעתרו יום אחד ויגידו, אוקיי, באו, הקמנו בית כנסת, התגיירנו וכולי. למה אתם לא מוכרים לנו כקהילה מוכרת? בא, בגלל שאנחנו שחורים? הרי זה מה שהם יגידו. אז צריך להיות ריאליים. יש, חוק השבות הוא חוק ייחודי, והוא חוק מורכב, וישראל היום, תודה לאל, זו מדינה מפותחת שהרבה אנשים רוצים להגיע אליה. ועד היום אין קהילות רפורמיות במדינות אפריקאיות. לא, כן, אבל עד היום בדיוק, אבל עכשיו אתה בעצמך, ראינו את ההגירה, את ההגירה מאפריקה שהגיעה לכאן, אלמלא המלחמות, האביב הערבי והגדר, יכול להיות שלא היה פה, היה פה יותר, יכול להיות שגם משמעית, היו פה הרבה יותר. אני גם אומר מה שקורה כאן בפנים, אתה שואל אותך לפני השיחה, אתה אומר, תשמע, אין לי ממש, זה לא ממש, ההשלכה פה לארץ היא לא באמת קרידית, אבל לו יצויר שמדובר פה בארגונים, הרי שמראש רוצים להביא, אני חושב, למדינת כלל אזרחיה. בסוף אתה יודע, תתחיל ב-200 האריתראים הראשונים במעמד חוקי שמתגיירים, ומה הלאה? לא צריך להיות קונספירטיבי, זה ארגונים שבמשך שנים אומרים לנו שהמצווה הכי חשובה זה ואהבת את הגר. נכון. בסדר, אז זה לא אפילו, אז המצווה, אז הם יקיימו את המצווה הכי חשובה. אוקיי, תן לי מבחינת חוקי הגירה. נניח, לצורך העניין, יש 2,000 סודנים אריתראים במעמד חוקי בישראל. נניח, 200 מתוכם מתגיירים בגיור רפורמי, בקהילה הרפורמית, מקבלים סל קליטה, אזרחות וכולי. הם יכולים לעשות איחוד משפחות? בוודאי, אם הם אזרחים יכולים לעשות איחוד משפחות. זאת אומרת, הם עושים, יכולים להביא את כל המשפחה שלהם. הם יכולים להביא בני זוג, אחר כך הורים מבוגרים, אחר זה... כך ילדים קודמים, אחר כך הפתח נפתח והוא אינסופי, ואנחנו רואים את זה מפה. אני חושב שמלכתחילה בג"ץ היה צריך להשאות ולהבריח את זה, ולתת לשר הפנים לטפל בזה, כי זה בעיה שמדינת ישראל לא יכולה לטפל בה. להיכנס לשאלת מי הוא יהודי עכשיו, זה נפיץ מדי. חד משמעית, זו סוגיה ש... קודם כל, שר הפנים החליט, הוא החליט, זו המדיניות שלנו, זה שלא הסדירו את זה בחקיקה, זו המדיניות של ממשלת ישראל. זו הפרשנות ששר הפנים נתן לחוק. כן. למה בג"ץ חושב שהוא יותר מוסמך לפרש את החוק במקרה הזה? אני לא יכול להבין. ואגב, מהתזמון די ברור
שעתירה ש-15 שנה מתנהלת. כן, אין בכלל שאלה, רק שאנחנו לא בוחני כליות ולב, אז אני לא יכול להגיד. הממשלה אסור לקבל שום החלטות בזמן. צריך לדעת ש... רק לבגץ, אבל לא, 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 אני חייב... יודע מתי לפרסם את הפסקי הדין שלו, וזה לא מקרה. לא, אני אגיד לך משהו כזה. ברור לי שיש פה טיימינג פוליטי. למי זו... אני מנסה לחשוב, אני אומר, אוקיי, אם הייתי לו יצויר שהייתי בבגץ, לא, הטיימינג הוא לא פוליטי, הטיימינג שאי אפשר לשנות את זה בחקיקה מהירה. ברור. בגץ יודע שכבר זה יהיה... לא, אבל הוא הכניס פה, תראה, אני לא יודע אם בגץ עשה את החישוב. מה שהוא גרם זה שהקואליציה הבאה שתוקם תהיה או קואליציה פסקת התגברות על החוק הזה, או קואליציה שמקבלת את החוק של בגץ. וזהו. ולכן זה מייצר בעיה גדולה למחנה שלהם כביכול, כי אז בנט ולא יכול לשבת בפנים. טוב. עכשיו אנחנו עם מוטי קסטל. ערב טוב, אראל. מה שלומך, מוטי? אני בסדר גמור, ברוך השם. עמותת חוזה חדש, הידועה יותר בשמה הקריים מיניסטר, היא עמותה לתואר המידות. אבל בכל הנוגע לדוחות... אנחנו כרגע נעצור רגע בגלל שאני שומע באוזן, מודיעים לי באוזן, שיש לנו תקלה במחשבים של הכתבה, שזו כתבה מעניינת מאוד. אז היא ניתנת? אני אוהב לנהל את המגעים האלה ככה באולפן, כן. אז כן, הם מתאדרים בשקיפות, עמותה לתואר המידות, אבל בכל הנוגע לדוחות הכספיים שלהם לא הכל שקוף, בואו נצפה בואו נהיה את הכתבה שהוכנה. עמותת חוזה חדש המארגנת את ההפגנות נגד ראש הממשלה נתניהו בבלפור, ומוכרת יותר בשם קריים מיניסטר, רשומה בדוחות רשמיים שלה כעמותה לתואר המידות. לאחרונה פרסמו אנשי העמותה פוסט בפייסבוק, המתהדר בכך שהגישו לרשם העמותות דוחות שנתיים כנדרש, והרשם אכן אישר את קבלתם. אלא שמבדיקת ערוץ 20 עולה, כי לא רק שהדוחות המדוברים הוגשו באיחור ניכר ולא כפי שמחייב החוק, אלא שמתנהלות העמותה עולה תחושה מטרידה של חוסר שקיפות לכאורה, באופן המעורר תהיות. רשם העמותות, לא עושה כלום? אין לו כוח אדם, אין לו שום אמצעים. רק שמישהו יגיש תלונה, הוא יוציא מכתב ויבקש. בתאריך 7 ליולי 2020 פנה עורך הדין אביחי בוארון בשם ארגון לוי לרשם העמותות בבקשה לבדוק את התנהלות חוזה חדש, בטענה כי היא פועלת בניגוד לחוק העמותות ובניגוד להנחיות הרשם המפורסמות לציבור, מאחר ולא העבירה דיווחים כנדרש. בתגובה לבקשה פתח הרשם בבדיקה ופנה לחוזה חדש בדרישה שיצרפו את הדוחות והמסמכים החסרים. לאחר 4 חודשים ומשעה שבחוזה חדש התעלמו שוב ושוב מפניות הרשם, שלח האחרון לעמותה דוח המציין את תוצאות הבדיקה, וממנה עולה כי העמותה לא פעלה להגשת המסמכים כמוטל עליה, וכי בינתיים חלף גם המועד האחרון להגשת מסמכים לשנת 2019. רק לאחר לחצים חוזרים ונשנים, הגישה העמותה את דוח 2018, ולאחר תזכורות נוספות נאותה לבסוף להגיש גם את של 2019. וכך כותב הרשם. לאחר פניות נוספות מטעמנו, ולאחר היעדר שיתוף פעולה מצד העמותה, נשלחה לעמותה בתאריך 28 לדצמבר טיוטת דוח תוצאות הבדיקה. בטיוטה זאת צוין כי בינתיים חלף גם המועד האחרון להגשת דיווחים כנדרש לשנת 2019. מעיון בתיק העמותה נראה שהעמותה לא פעלה להגשת המסמכים כמוטל עליה. מעיון במסמכים שהגיעו לידינו עולה תמונה מעוררת שאלות על התנהלותה הכספית של העמותה. בשנת 2018 הוציאה העמותה על פעילות 185,345 שקלים. בסעיף הוצאות הנהלה וכלליות נרשמו כ-20,737 שקלים. אבל בשנת 2019 הנתונים שונים לחלוטין. סכום של 156,000 שקלים רשום כולו תחת הוצאות שכר ונלוות. הוצאות לפעילות הארגון לעומת זאת, 0 שקלים. השוני בדיווח ובסעיפי ההוצאות מוזר ומעלה תהייה. דוח 2020 טרם הוגש, אך הנה מה שמעלה שאלות כבדות אף יותר. שימו לב מה כותבים במסמך רשמי של העמותה, שנכתב לאחרונה והגיע לידינו, 4 מחברי ועדת הביקורת, בכבודם ובעצמם. אנו מוטרדים מהוצאות שנעשו בשנת 2020. מבקשים מהנהלת העמותה להעביר פעם ברבעון דוח מעקב הכנסות והוצאות, על מנת שתהיה לוועדת הביקורת תמונה כספית בזמן אמת. אתה רואה? זה מהערב. זה מה שנקרא הפדופיל, זה הפדופיל. חוזה חדש, 500 שקל, אייל קפלן, מי זה? ניסינו לברר עם פנינה רפאל שחתומה על המסמך, וזאת תשובתה. אני בכלל לא יודעת איך אתה הגעת לטלפון שלי, וזה ממש ממש לא טוב לי עם זה. את רשומה, רשום שאת לא אהבת את ההוצאות של הכספים, את יכולה להגיד לי רק במה מדובר?
בשנת 2020. אתה יודע, זה פשוט נשמע מזעזע שאתה מצלצל אליי בעניינים, זה פשוט מוציא אותי מדעתי שאתה מגיע לעמותות שלי ואתה פולש, ואיך הגעת לזה? כסף שתרד לי מהקו, אני לא חושבת שקרה שום דבר. וכך נשמע ישי הדס, מייסד ויושב ראש העמותה. אין לי מושג על מה מדובר. פנינה רפאל, אין לי מושג, תשלח לי את הנייר, אנחנו נתייחס. אני לא ראיתי דבר. ועדת הביקורת שלכם, ישי, זה לא על זה... של מי? ועדת ביקורת של מי? שלכם, של העמותה. לא, אין שום דבר, שום בעיה, whatsoever. הם רושמים שהם מוטרדים מההוצאות שנעשו בשנת 2020. אני לא ראיתי את זה. בחלוף הזמן חלו שינויים מפתיעים של בעלי התפקידים בעמותה, כך למשל עורך הדין גונן בן יצחק, שעל כתובתו רשומה העמותה, הפסיק את חברותו בוועד המנהל ועבר להיות חבר רגיל בעמותה. חיים שדמי לפי הדיווח אף הפסיק את חברותו בעמותה כליל. חברים מרכזיים נוספים נטשו, ובמקומם מונו לאחרונה חברים חדשים. אז מה מתרחש בחוזה חדש? והאם עמותה שדוגלת בשקיפות ובתואר עמידות רגישה כך, גם כאשר זה נוגע אליה? כנראה שקצת פחות. אתה, אני פחות התחברה, הגברת הזאת, לשאלות עיתונאיות. אתה מציב, כאילו, מה... היה חסר לי רק את המילה מיזוגן. כן, לא, תראה, אני אוהב את זה שהם כל היום מדברים על שחיתות, שחיתות, שקיפות, שקיפות. עכשיו, ישי הדס לא מכיר את מה שחברת הוועדת הביקורת של העמותה שלו עצמו אמרה. כן, או שהוא לא זוכר אולי. הוא אמר אחר כך, אני לא זוכר, והם גם בכלל מזלזלים בעניין הזה, מנסים להגיד, חברי עמותה מתחלפים, זה בסדר. אין בעיה, אנחנו עוקבים אחרי רשם העמותות, זה מדינה חוץ, אתה יודע, it's a free country, ואנחנו כאילו שם, כל הזמן, לאורך כל הדרך, אנחנו נעקוב. כן, התגובה שהם מעבירים אליי זו לשונה. חבל שחשיפה דרמטית כזו מתחבאת במהדורה הסודית של ערוץ המורשת, זו הייתה צריכה להיות כותרת ראשית, בניו יורק טיימס. לא, כי אתם רצים עם המפלגה שלכם לנשיאות הגלקסיה. עשו טובה. כן. נהדר, אבל אני אוהב, אתה יודע מה, לפחות אנו בהומור, אז מריץ את זה. שמע, נכנס פה לאולפן בן אדם. שלום, בן אדם. מה קורה? שלומך? ברוך השם, בסדר גמור, תודה שאתה שואל. אני תמיד מתעניין בשלומך. כל פעם שאתה בא לפה, אני כאילו דבר ראשון שואל מה שלומך. כן, תודה, מה קורה? עוד שנייה אתה מתעורר כאילו הפטריוטים, איך זה קורה? זה כאילו פה עכשיו אתה רדום, ועוד שנייה. כן, זהו, פתאום... לא, לפעמים אני נדלק פה גם כן. טוב, בסך הכל אני די כועס. על, תראה, חדשות 12 עשו פה מהלך מאוד מכוער עם החרדים, הם לא מתנצלים. הם עושים ועידה שיהדות התורה הודיעו שהם מחרימים אותם עכשיו, שהם מחרימים זה, אבל גפני הולך לכינוס שלהם של ועדת המשפיעים. והיום יעקב אשר היה לדעתי בערוץ 12 גם כן, התראיין. כן? כן, אז חרם קצר. אז אני אגיד לך את זה בצורה נורא פשוטה. אם זה המצב באמת וגפני ילך וכל מיני כאלה, הרבה יצביעו לסמוטריץ' חרדים. אני מסכים, אם אתם חנפנים, אז... הרבה יצביעו, סמוטריץ' לא היה הולך. אוקיי, אוקיי, בסדר. אני, תשמע, צריך לזכור, 12, כולם מפחדים מ-12. אוקיי. למרות, ראית את ה... אבל תראה, 13 היו פעם נורא חזקים וגיבורים והשתינו מהמקפצה, והיה עליהם הלאום רציני מאוד, ששבר את סדק את האמון ב-13, היום כמעט לא מתייחסים אליהם. ראית את ה... זה יקרה, בעזרת השם, גם ל-12. ראית את השרשור של אלון רונן בטוויטר, על כל האנשי התפקידים? כן, ברור. פתאום יצא הכל, מה? כולם עליך נגד חיסון, זה מה זה? זה חדשות 12. אז זה מה שרציתי להגיד לך. אם היית תחקירן רציני או אתה, אתם חופים מזה אלון רונן. אני רוצה לדעת, האיש מבריק, יש לו מידעים, הוא היה צריך לעבוד במערכת פה, אלון רונן. אני רוצה לדעת מי זה אלון רונן. אולי זה עמית סגל. לא, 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 הוא כותב נגד עמית סגל כל הזמן, אולי. אה, כן? כן, כל הזמן. בוא נראה קטע היום תשודר בפעם הראשונה, לטמה. בוא נראה. ננצח גם את יונית מורח, תיקחו אותו כבר למשפט. בוא נכבר הרס לי את הפריזורה. נמאס מהציבורה. שכבר יפסיד קיבינימט. בא לי קריז מסיבי לראות עוד סקר עם ביבי עם עמודה בגובה של מידל. די עם החיסונים כבר, די איזה עצבים כבר, איפה הבגץ והמפכ"ל? כל יום רביעי בשעה 10 לדמה, ואנחנו... לא הבינו מה אמרת, בשעה 10. בשעה 10, כי אני עכשיו, אני שאני מסתכל... אתה עושה פרומו, אז שיבינו מה שאתה אומר. נהיה חיים יבין.
אוי, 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 עשר. היה לו כזה, לא? לא היה לו כזה, אתה... זה שאני החלפתי את חיים יבין? ואללה, תראה, אתה... תראה איפה אני ואיפה הוא. ראית מה זה? אתה מבין? איפה הוא, אגב? לדעתי הוא בן 200. לא. לא, הוא תהיה, הוא מבין. לא. טוב, חברים, זהו, עד כאן, תוכניתנו לערב זה, מיד אחרינו, הפטריוטים עם נון מגל. תודה רבה, איתן זליגר. כיף. שיהיה לכולם, המשך שבוע עד שבת, ושבת שלום.